חושב על עבודה מעבר לים? מתאים לך לצאת לכבוש את העולם? ברור. אבל כל מיני אנשים מספרים לך כל מיני סיפורים שקצת מבלבלים אותך. רגע, בלי לחץ, בוא תשמע מה יש לנו באוקטופוס להציע לך. בגלל שגם אנחנו היינו בדיוק במקום שבו אתה נמצא עכשיו, אנחנו יודעים שהדבר הכי חשוב שנוכל לתת לך הוא יחס אישי. מהפגישה הראשונה אצלנו במשרד, אנחנו מלווים אותך צמוד. נדאג לך להשרת עבודה, לסוכן נסיעות טוב ולביטוח, נציע לך את הלוקיישן שהכי מתאים לך, ונמצא עבורך את העבודה שבה תוכל להביא את הפוטנציאל האישי שלך למימוש בצורה הכי טובה. נמשיך להיות בקשר איתך גם בחול, דרך פייסבוק ודרך הטלפון. רוצה לשמוע על כסף? אוקטופוס עובדת רק עם חברות מחירה מנוסות ובעלות גב כלכלי חזק, כאלו שנמצאות בנקודות המחירה הכי אטרקטיביות בכל העולם, עם מאמנים שילמדו אותך את כל הסודות, כדי שהחוויה שלך בחול תהיה הכי רווחית שאפשר. אוקטופוס מתחייבת על כל מה שהובטח לך בחוזה שיחתם עוד בארץ, בעברית, בלי הפתעות ובלי דאגות מיותרות. בחול נדאג לך לדירה מרוהטת עם מחשב ואינטרנט, ואפילו תוכל לקבל בחזרה את עלות כרטיס הטיסה. נשמע טוב, נכון? בקרוב יתקשר אחד מאיתנו אליך לקביעת פגישה אישית באחד הסניפים שלנו. אז איפה יהיה לך יותר נוח להיפגש? נדבר, נכיר, ונראה איך תוכל להגשים את החלומות שלך בחול בקלות ובכיף. אוקטופוס, הקשר האישי שלך לעבודה בחול.